אנרג'ין השלים על 300 פרויקטים שבעצם משפיעים על כל אחד ואחת מאיתנו, על הילדים שלנו ועל הילדים של הילדים שלנו, בעולם של חקלאות ברת קיימה, שהחקלאות עצמה לא תפגע בסביבה, שלא נחסל את המשאבי טבע, אנרגיה ירוקה, שיפור טעם, שיפור מזון עם תוספת של ויטמינים, מזון ללא כימיקלים, מזון עתיר חלבונים, תחליפי בשר, ובעצם זה לא רק סיסמאות, זה לא קלישאות, זה צריך להבין, כל מי שמכיר את עולם השקעות ה-ESG, יש היום טריליוני דולרים שמושקעים בשביל לדאוג שיהיו חברות כמו אנרג'ין, שעוזרות לחברות אחרות להיות יותר נקיות, יותר סוסטיינביליות ולהביא ערך בלי לפגוע, לא בסביבה, לא בחקלאי הקטן, העני מאודו ומסין וכן הלאה. ואם אתם נכנסים לוובסייט של הלקוחות הכי גדולים שלנו, חברות מזון, חברות נייר, חברות צמיגים, חברות דלק וכן הלאה, חברות אנרגיה, על הנושא של סוסטיינביליטי, זה בראש מעייניהם, ולא כסיסמה, כי פשוט הם מבינים שלא ייתנו להם לאורך זמן לפגוע בסביבה ולפגוע בעולם, והם יהיו חייבים להתאים את הייצור של הרואו מטריאל, הייצור החקלאי, לעולם נקי יותר. וזה בדיוק מה שאנרג'ין מביאה. אנחנו מאפשרים להם מאותו דונם אדמה, מאותה כמות מים, לייצר יותר מזון, ואז בעצם צריך פחות שטחים, פחות פחות מים. אנחנו מאפשרים על ידי פיתוח עמידיות טבעיות לגמרי לצמחים, להצטרך לפחות ריסוסים כדי לקטול פטריות, חיידקים, וירוסים וכן הלאה. אז האוכל שלנו יהיה יותר נקי והעולם שלנו יהיה יותר נקי בזכות כל אחד מהפרויקטים האלה מתוך ה-300 פרויקטים שלנו, אוקיי? ואם אנחנו חושבים על תחליפי בשר כדוגמה, שוב פעם, השימוש בבשר הוא פוגע מאוד בסביבה, ואכילת תחליפי בשר שיהיה גם להם בשאיפה גם טעם ומרקם של בשר מאוד מאוד עוזר. ואנחנו רואים מעבר לזה שזה משמח אותנו, שזה התחום שהחברה פועלת, אנחנו רואים מגמה של החברות, הלקוחות שלנו ולקוחות דומים להם, פוטנציאלים, שמשקיעים סכומי כסף אדירים בשביל להגיע לסוסטיינביליות הזאת, והסכומים האלה יכולים להיות מכוונים לאנרג'ין. כלומר, יש לנו מקור הכנסה חדש מגופים, לא רק להשבחה כדי שהייצור יהיה יותר יעיל, אלא גם שהייצור יהיה יותר סוסטיינבילי. אז זה מה שאנחנו עושים, אנחנו גאים בזה, זה מאפשר לנו להביא את העובדים הכי טובים שיעבדו עבורנו וכן הלאה, כי כולם מאוד מאוד שמחים שזה תחום העיסוק של החברה. והנה דוגמה, דיברנו הרבה על עגבניות ולא סתם, מכיוון שזה הפרויקט שהוא היום בשלב מסחור ועובר תהליכי מסחור אינטנסיביים, ובעצם זה פרויקט קלאסי שבו קיצרנו את תהליך הפיתוח, ותכף אני אסביר איך אנחנו מביאים תשואה גבוהה יותר לכל שרשרת הערך, ובעצם במודל הזה אנחנו כל כך מאמינים בפרויקט וכל כך מאמינים בסיכוי ההצלחה שלו, שאנחנו בעצם לא מחייבים על השימוש בטכנולוגיה שלנו בשלב הפיתוח, אלא מחכים שהפיתוח יסתיים, יגיע לשוק ואנחנו נהיה זכאים לתמלוגים. ואיך זה עובד? וזה שוב פרויקט אחד כדוגמה לשאר הפרויקטים, אוקיי? אז אנרג'ין זיהתה בצמחי בר שגדלים באקוודור, בפרו, שהם קרובי משפחה של עגבניה, שהם עמידים לווירוס, אותו וירוס שהיום פוגע פגיעה ממשית בכל החקלאות בעולם. אפשר לראות באחד הסליידים הראשונים ממש כתבה מאירופה איך מחירי העגבניות האמירו בגלל הווירוס, ואנחנו זיהינו את העמידות, ואנחנו בעצם ייצרנו את צמחי העגבניה הראשונים עם עמידות מאוד מאוד גבוהה לווירוס. הצמחים האלה הם לא הצמחים המסחריים שכל חקלאי אוהב, כי כל חקלאי בכל מקום בעולם צריך התאמות, חלק מגדלים עגבניות בשיטה כזו, בשיטה אחרת, עגבניה גדולה, קטנה, אדומה, צהובה, אנחנו נותנים את העגבניית מקור, את זה אנחנו מעבירים לחברות ההשבחה. חברות ההשבחה מטמיעות את העמידות הזאת בהכלאות מיניות טבעיות לגמרי, בזנים שלהם, אם זה ארנת שרי, אם זה ארנת עגבניה גדולה וכן הלאה,
לשוק האיטלקי, לשוק הספרדי, לשוק האמריקאי, והם עושים את ההתאמה הזאת, שזה תהליך, תכף נדבר על זה, ששנה וחצי, עד שאותה תכונה שהבאנו, נמצאת אצל כל אחד ואחד מהזנים שלהם, ואז הם מוכרים את אותו זן שהחקלאי מכיר רק עכשיו עם העמידות, מוכרים את זה לחקלאי, החקלאי מגדל עגבניות והעגבניות מגיעות אלינו לצרכנים. עכשיו, אנחנו בתמורה לזה שהעברנו את הצמח של עם העמידות לווירוס מקבלים מקדמה ומקבלים מהמחירות העתידיות של מחירות הזרעים לחקלאי, בין 1-15% כפי שפרסמנו, מההכנסות של חברות הזרעים שמוכרות את הזרעים לחקלאי. החברות האלה שמחות לתת לנו את התמלוגים האלה, כי הם מעלים את המחיר לחקלאי, וחלק מהחברות שעובדות איתנו הודיעו לנו שבשנה הראשונה הן צופות שהמחיר לחקלאי יהיה 100% עלייה מול השנה הקודמת, בגלל הקריטיות של התכונה, ומי שיגיע ראשון לשוק, יביא את הזנים במחירים הכי גבוהים, אחר כך זה יתייצב על סדר גודל של 20-40% עלייה במחיר לחקלאי, ולכן אין להם שום בעיה לשלם לנו תמלוגים, כי אנחנו בעצם מאפשרים באותה שקית זרעים גם הגדלת הכנסה ורווחים שלהם. החקלאים שמחים לשלם את המחיר הגבוה יותר, כי אם יש לו, החממה שלו נגועה בווירוס, הוא מייצר חצי מכמות הזה עגבניות. אוקיי, וכמו שראינו בכתבה שצירפנו, זה המחירים עולים לחקלאי עם הצמחים עמידים, בלי שום ריסוס, בלי שום קרום, מקבל את היבול הרגיל ללא הווירוס, ולכן הוא יכול למכור את זה לצרכן במחיר יותר נמוך, אוקיי? יש יותר עגבניות בצורה משמעותית, המחיר לצרכן יורד, אז גם הצרכן נהנה מזה. כל שרשרת הערך נהנית מזה שתכונה שאנחנו הכנסנו לעגבניות, מאפשרת לייצר עגבניות בכמות יותר גדולה מאותו דונם חממה וללא עם פחות כימיקל, אוקיי? אז זה דוגמה, וזה דוגמה לפרויקט, זה דוגמה לאיך שאותו פרויקט שהיינו עושים בעבר במודל של שירות, היום אנחנו עושים במודל של תמלוגים, ותכף נדבר על הפוטנציאל העסקי, וצריך להבין שאנחנו, אם אנחנו משווים את החציון של 2020 והחציון של 2021, החציון הראשון, זה שנה, ותראו מה החברה בעצם הצליחה להשיג בשנה הזאת, וכמובן הודות להנפקה והגיוס של הכסף, יכולנו לעשות את זה עם אורך נשימה פיננסי משמעותי. אז קודם כל לזכות לטווח ארוך, נורא פשוט. בחציון הראשון 60% היו מהעסקאות החדשות היו בטווח ארוך, כלומר 40% בטווח קצר, היום אנחנו כמעט לא חותמים על עסקאות בטווח קצר, ו-90% מהעסקאות החדשות הן בטווח ארוך, זה אומר שהעסקאות האלה הן גדולות יותר, הן מתחדשות, וזה אומר שאנחנו בקשר עם הלקוח לטווח ארוך ותומכים בו לאורך זמן. אוקיי? עסקאות במודל תמלוגים, ב-2020 בחציון הראשון לא היו לנו עסקאות כאלה, ב-2021 יש לנו כבר עסקאות חתומות למסחור, ועוד פרויקט פיתוח במודל של תמלוגים, שאותו אנחנו מקבלים מימון מממשלת קנדה כתמיכה, והמטרה שלו זה להביא חלבון אלטרנטיבי לשוק. בדיקות גנטיות, כמו שתיארנו, זה בעצם מה שאנחנו רואים שהולך להיות הקשקאו שלנו, זה מחירות של בדיקות בכל שרשרת הערך, מהמחקר, פיתוח, השבחה של הזן, ייצור הזן, הייצור החקלאי והשיווק, כל הדרך יש בדיקות גנטיות, אנחנו התחלנו את הפיתוח שלהם בחציון הראשון של ה-2020, וכבר ב-2021 יש לנו עסקאות חתומות, אוקיי? קיבלנו גם מימון להקמת המעבדה, לא רק שאנחנו נבצע את ה... תכנון של הבדיקות ואת האנליזה של הבדיקות במעבדה בקנדה, פעם ראשונה שנבצע את הבדיקות עצמן, ולכן אנחנו צופים הכנסות משמעותיות מהעולם הזה, וכמו שאני אומר, זה הכנסות גם ארוכות טווח, אבל גם הכנסות לטווח קצר, ובעצם ישלימו את ההכנסות לטווח ארוך מעסקאות התמלוגים. בואו נמשיך, מודל עסקי עיקרי, שוב פעם, היה לנו כחברת תוכנה, היה לנו מנוי רב שנתי ושירותים בעלי אופי חד פעמי של שימוש בתוכנה, היום אנחנו קודם כל מתמקדים בעסקאות דומות רק במודל רב שנתי, בדיקות גנטיות שזה גם כן התקשרות רב שנתית, ופיתוח קניין רוחני, שזה כבר מודל שלא חברת הייטק, אלא חברת מודל של חברת ביוטק,
אוקיי, זאת אומרת שאנחנו בעלים של קניין רוחני וזכאים לתמלוגים לאורך חיי המוצר ככל שהוא נמכר בשוק. מקור ההכנסות העיקרי, כלומר מהם היו התקציבים הרלוונטיים של המוצרים של אנרג'ין, עד 2020 זה היה תקציבי המו"פ של הלקוחות שלנו, היום מעבר לתקציבי המו"פ זה גם תקציבי הייצור וגם תמלוגים מהמחירות של המוצרים שלהם. והקניין הרוחני, מה היה הקניין הרוחני כמו שפירטנו במסמכי ההנפקה? היה לנו כלי תוכנה שהם בעיקר סוד מסחרי ומצדי נתונים מאוד מאוד גדולים, אולי הגדולים בעולם בכל גידול מסחרי חשוב, חיטה, טירה, סויה, קנולה, עגבניה וכן הלאה וכן הלאה, שהם שימשו, שהם היו גם חלק מהעסקאות, כלומר גם מסחרנו אותם והם גם שימשו בסיס לפרויקטי המו"פ של הלקוחות שלנו. היום מעבר לזה יש לנו גם קניין רוחני במוצרים הסופיים, באותם זרעים שנמכרים לחקלאים, וערכות ה-DNA שהיום הם בפיתוח, חלקם הם טיילור מייד ללקוח, חלקם הם יותר גנריים, ובעצם ערכות DNA הם שלנו, הם לא, הם, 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 לא, הם לא מתפרסמות, הם חלק מהקניין הרוחני של החברה. אז זה מה שהחברה השיגה בשנה, אוקיי? וזה טרנזישן מאוד מאוד משמעותי. ואנחנו מאוד מאוד גאים בעצם שיש לנו פה פייפליין של חברת, אפשר להגיד, חברת ביוטק מתקדמת, שהיא כבר חלק מהפרויקטים היא בשלב המסחור, של מסחור קניין רוחני. אוקיי, זה לא רק להגיד את זה, זה גם קורה בפועל, וחלק גדול מהפרויקטים תיארנו כבר במסמכי ההנפקה, אבל הם התקדמו כמו שאנחנו תיארנו, וכמו שאפשר לראות, חלק מהפרויקטים הם כבר ב-2021, הם כבר בשלבי המסחור. כשאנחנו צופים להכנסות מתמלוגים מהפרויקטים הראשונים ב-2023 ובפרויקטים הבאים ב-2024, זה לא מעבר להרי החושך, זה לא כמו פיתוח תרופה שזה 10-15 שנה, זה פיתוח הרבה הרבה יותר קצר, המסחור וההטמעה הוא יותר קצרים, ואם כל מי שמכיר פייפליין של חברות פארמה או ביוטק, אפשר לראות שחלק מאוד מאוד משמעותי בפייפליין חסר, וזה הרגולציה. המוצרים שלנו לא צריכים לעבור FDA, לא קליניקל טרייל, לא 1, לא 2, לא 3, ברגע שהשלמנו וראינו בעצם ללקוח שלנו את התרומה של הזנים שלנו מול הזרעים הקודמים, הוא עובר, לא צריך שום רגולציה ונכנס ישר להטמעה ומסחור, אוקיי? ובעצם אני חושב זה הסלייד שאולי הכי חשוב במצגת, וזה בעצם פעם ראשונה אחרי האנליזה מאוד מאוד מוקפדת ושמרנית שעשינו, אנחנו יכולים להראות מה הפוטנציאל של העסקאות שהולכות להתמסחר ראשונות או שבשלבי מסחור כבר עכשיו. אני אתן מיד את הרשות דיבור לאודי לדבר יותר על האספקטים הפיננסיים, אבל אפשר לראות ששלושת הפרויקטים האלה, כל אחד מהם, אם היינו עושים אותו במודל השירותים שהיה לנו קודם, היה סדר גודל של בין $500,000 למיליון דולר הכנסה משירותים, עם 60-70% רווח, זאת אומרת שהפרויקטים האלה עולים לנו כמה מאות אלפי דולרים בודדים, כן, זה העלויות שלנו פנימיות, אבל הפוטנציאל הוא פי 100, וחלק מהמקרים אפילו יותר מפי 100, מפוטנציאל של הכנסות מתמלוגים, כמובן שזה הכנסות עתידיות, פרוסות על פני 10 שנים, שזה בערך חיי המוצר, וכן הלאה, מתחילות מ-2023, 2024, זאת אומרת אנחנו צריכים לחכות להכנסות, אבל אני אומר לכם בצורה הכי הכי חד משמעית, כן? אם אני צריך לבחור כל פרויקט שאני רואה שזה הפוטנציאל הכלכלי שלו, זה הזמן שלו של הגעה לשוק, במודל השירותים, או במודל התמלוגים, כל בר דעת מבין שאנחנו נבחר במודל התמלוגים, זה מה שגם הדירקטוריון מכוון אותנו, זה מה שאנחנו מתכוונים לעשות, ואפילו הפרויקטים, העסקאות הגדולות ביותר שחתמנו עד עכשיו, כן? אם אני צריך לחדש אותם, ויש לי, אני דוחף לעסקאות במודל תמלוגים, כי הפוטנציאל לחברה, הפוטנציאל לבעלי המניות של החברה, הוא לא בעשרות אחוזים יותר גדול, אלא בשיעורים של פי 100. ובעצם מצאנו את הדרך למקסם את הערך האמיתי שהחברה מביאה לכל אחד ואחד מהלקוחות שלה במודל הזה. וככה הם נהנים וגם אנחנו נהנים. וזה, שוב, זה, כמו שאמרתי, בכל הזדמנות
עם בעלויות של מאות אלפי דולרים בודדים, לקחת כזאת עסקה, לקחת את הסיכון מצד אחד לכמה שנים, אבל את הסיכוי האדיר, אני מצביע על כל פרויקט כזה, בעד ללכת במודל הזה, וכמו כמו שראיתם בסלייד הקודם, יש לנו עוד פרויקטים, יש פרויקטים בפיתוח, ברמה היומיומית אנחנו נפגשים עם חברות וקטנות, בינוניות גדולות, שיש הזדמנות ללכת במודל הזה, הלקוחות שלנו, כמו שראינו בצד הקודם, מאוד אוהבים את זה, הם אוהבים את זה שאנחנו כתף אל כתף בפיתוח המוצר איתם, ואנחנו נהנים מההכנסות רק עם המוצרים שלהם מגיעים לשוק, השוק נפתח לנו, יש לנו הרבה הזדמנויות, אנחנו עושים אבלואציה של כל הזדמנות ברמה היומיומית, ורק אלה הזדמנויות שנראות במספרים האלה, אנחנו לוקחים אותם, ויש עוד כאלה. ואנחנו כמובן נדווח בהמשך. אני מעביר את רשות הדיבור לאודי. אני רגע אנסה להסביר לכם רגע מה עומד גם מאחורי המודל העסקי הזה. אני חושב שגיל הסביר לכם את הטרייד-אוף שאנחנו עושים, שאנחנו בודקים אותו לכל עסקה. אבל כשאנחנו רוצים לסבר את האוזן, אני חושב שיש פה שני דברים שצריך לקחת אותם בחשבון. אחד, בוא נדבר רגע על הלקוחות. מצד הלקוחות קיימת אמונה שנתמכת בעובדה שיש לו כבר מעל 300 פרויקטים מוצלחים, יש לו הרבה לקוחות חוזרים, ויש גם לקוחות קיימים שכבר חותמים איתנו עסקאות במודל תמלוגי. וזה נושא שהוא מאוד קריטי. כי הלקוחות בעצם רואים פה הזדמנות להשיא את הערך ולקצר לעצמה משמעותית את תהליך הפיתוח, ולהביא את המוצרים הרבה יותר מהר לשוק. בסופו של דבר, מי שמגיע לשוק ראשון, מי שמגיע לשוק עם התוצאה המיטבית, עם עמידות, עם כמות חלבון גבוהה יותר, עם תכונות מיטביות, בעצם זוכה בשוק. מחירי הפרימיום שלו גבוהים יותר, היכולת שלו לקחת שוק גדולה יותר, התחרותיות בעולם הזרעים והזנים היא קריטית. לכן, כאשר אנחנו יכולים להביא לקוח בעצם מוצר מוגמר, אנחנו בעצם, יש לנו את האפשרות, ואנחנו עושים את זה כבר היום, מרחיבים את המודל העסקי, להיות בסופו של דבר חברת מוצרים. אנחנו מוכרים עמידות, אנחנו מוכרים זן, אנחנו מאפשרים הלקוח לקבל יותר מהר את גולת הכותרת, את ה-Holy Grail שלו. ה-Holy Grail בתחום החקלאות זה זן עדיף. זה עמידות. אנחנו יכולים לספק את זה מהר יותר. אנחנו עושים את זה בהצלחה כי כבר הוכחנו את זה. זה הסוגיה שכבר התחלנו למסחר, אפילו לפני סוף תקופת הפיתוח, אם תסתכלו אפילו בווירוס העגבניות. כבר יש לנו מקדמות מלקוחות שמצפים לקבל מאיתנו את העמידות. אנחנו נעמוד בזה. ציינו את זה גם בדוח הדירקטוריון, בתחילת 2022 הם יקבלו את העמידות. שזה משמעות מאוד גדולה גם ביכולת שלנו לדבר, גם ביכולת שלנו, ואם אתם רוצים למדוד אותנו, תמדדו אותנו כאשר אנחנו נדבר על לקוחות את המוצרים. ושם זה תהיה המדידה הראשונה, והמדידה הנוספת תהיה ברגע שנראה את צבר ההכנסות מתמלוגים. לקוח שמקבל עמידות, הדוגמה בעגבניות, מכניס אותה לקווים המסחריים שלו. Once it's in, it cannot get out. המשמעות הזה שעשר שנים לפחות, לאורך חיי הפרויקט, אנחנו נקבל הכנסות מכל זן שימכר. אם אנחנו מסתכלים לדוגמה על עגבניות, שקית עגבניות עם עמידות עולה רבע מיליון דולר, ויותר. זה סכומי עתק וזה משווע את הערך עבורנו ומשיא אותו משמעותית גם לנו וגם ללקוח. כי בעתיד, אם נסתכל, מי שלא תהיה לו עמידות לדוגמה למחלת התומה, אבל לא ימכור זירי עגבניות בשוק. אי אפשר בכלל אפילו לייצר אותם, כי הווירוס הזה עובר אפילו על גבי הזרעים, לא אפילו רק על גבי העגבניות. כשאנחנו עושים את זה, זה נקודה ראשונה. הנקודה השנייה, זה איך אנחנו מעריכים את הפוטנציאל. אנחנו עושים מערכות שוק עמוקות מאוד לגבי כל פרויקט. בין אם זה בבחינת גודל השוק, כמות השחקנים, יכולת הקצב חדירה שלנו לשוק, כמה יש שיעור התמלוגים הממוצע. ואנחנו מתבססים עליו על בסיס ניסיון קודם שיש לנו, על בסיס עסקאות דומות, ואנחנו רואים שזה עובד. לא רק זה עובד, יש לקוחות שחותמים, ויש עוד לקוחות רבים שגם יהיו בפייפליין, אבל ההערכה הזאת נעשית פר מוצר. היום אנחנו בנקודה מאוד מעניינת, שיש לנו באמת את היכולת לברור בצורה הרבה יותר טובה והרבה יותר מתוחכמת, באיזה סוג מודל אנחנו רוצים לעבוד עם הלקוח. בין אם זה במודל מנוי רב שנתי, בין אם זה בלעשות לו ספורט לעולם הבדיקות הגנטיות, או בין אם זה ממש לבוא ולפתח את מוצר הקצה, ולמכור לו את מוצר הקצה שאותו הוא ימכור לחקלאי או לחברת המזון בסוף. יחד עם זאת, אנחנו מבינים שהכל תלוי בקצב חדירת השוק שלנו במוצרים השונים. ולכן אנחנו עושים תחשיב ואיזון קבוע תקציבי, ואיזון גם לפוטנציאל העסקי מכל עסקה וכל עסקה. וכך בעצם אנחנו יכולים לבחור בצורה הרבה יותר חכמה כיצד ייראה הפייפליין שלנו.
מצד אחד, אנחנו לא זונחים גם את העבודה, יש את העבודה במודלים הקודמים. אנחנו נמשיך לעשות סופורט על הכוחות הגדולים והמרכזיים שלנו בעסקאות מנוי, ואנחנו ניכנס לעסקאות של מתן שירותים לטווח ארוך. אנחנו נקדם את עולם הבדיקות הגנטיות, ואנחנו צריכים לחדור שוק בצורה מאוד יפה, ממוצר שהושק רק לפני פחות משנה, כבר יש לנו הכנסות לא מבוטלות, לדוגמה עסקת הפירה שציינו קודם, 700 אלף דולר על פני תקופת החוזה, וזה רק ההתחלה, זה סכום מינימלי, וכמוני יש עוד לקוחות רבים נוספים שאנחנו נכנס ונכון להמשיך להציע את הפעילות איתן. כדי להסביר, גם המעבדה שלנו בקנדה, בסופו של דבר משרתת לא רק את הלקוחות, היא גם משרתת אותנו פנימית. היא מאפשרת לנו גם לקצר את הדרך ולשפר את תהליכי הפיתוח, גם של הזנים שאנחנו מדברים עליהם גם היום, לדוגמה שני הפרויקטים שאנחנו מציגים פה, חלבון אלטרנטיבי מאפונה ומהב, וגם עמידות לפטריה בקנולה, שניהם השתמשו במעבדה שלנו בקנדה, כדי לבוא ולהאיץ את הדרך, כדי לייצר את ההכנסות, וכדי להגיע למוצר הסופי. בד בבד, אנחנו מייצרים סטרימליין של הכנסות, מעולם התוכנה ומעולם שירותי הבדיקות הגנטיות שלנו, ובד בבד אנחנו מייצרים גם סטרימליין של הכנסות מתמלוגים. הכנסות מתמלוגים, כמוהן, למי שמכיר את העולם הזה, בסופו של דבר זה הכנסות סטרימליין. שיעורי הרווחיות הגולמית הם משמעותיים, וזה גם מודל שנהוג בשוק החקלאות ובשרשרת הערך החקלאית. כמעט כל מוצר היום שאנחנו רואים על המדף, בין אם זה עגבניה, מלפפון, פלפל, או אם זה תירס או אורז או סויה או קנולה, משלמים תמלוגים למישהו. זה דבר שהוא מאוד נהוג בעולם החקלאות, ומה שיש משהו מאוד ייחודי עבור אנרג'י, זו פריצת הדרך שחברה, שהיא במהות היא חברת תוכנה, עם כלים חישוביים, מצליחה כבר היום להגיע למודל שמוכנים לשלם לה ממחירות המוצרים הסופיים, על הכלים החישוביים שלנו. ויש פרויקטים שאנחנו עושים בצורה משותפת, ויש פרויקטים שגם אנחנו היזמים שלהם, כאשר אנחנו רואים שהפוטנציאל העסקי הוא משמעותי כל כך. אני אעבור לשקף הבא כדי לתת לכם את סדרת הנתונים הנבחרים שאנחנו רוצים להציג מהדוחות הכספיים, והם יסבירו, אני חושב שגם יכולים להסביר את הטרנזישן שאנחנו עוברים. אני אתחיל מהשורה הכי מרכזית שאני חושב שצריך לדבר עליה, זה מזומן לפקדונות. יש לנו מספיק כסף בקופה, כדי לערוץ קדימה להביא את החלום שהוא לא חלום, שהוא בפועל היום כבר מציאות, שזה אותם הכנסות מתמלוגים. אם לפני שנה היו לנו פחות משלושה מיליון דולר בקופה, היום יש לנו מספיק הון חוזר כדי לבוא ולהעמיד את אותם עסקאות המלוגים, לקחת את הסיכון, את הריסק ריוורד עם הלקוחות, אבל לדעת שהריסק ריוורד הזה אפשר להוציא אותו מהפועל אלא, מהתכנון אל הפועל, בגלל שיש לנו מספיק קשר שכבר הוכחנו את היכולת שלנו גם להביא מוצרים סופיים לשוק ללקוחות. עמידויות, פתרונות מורכבים בעולם הגנטיקה, כבר הצלחנו להביא, ואנחנו יודעים מה להביא את זה בפועל גם במוצר הסופי. ולכן, אותו מימון פיננסי שיש לנו היום, מספק אותנו כדי להביא אותנו למקום שבו הכנסות מתמלוגים התחיל לראות אותם, ולעשות להם רמפ, וכמובן גם לבחור ולהיכנס לפרויקטים נוספים, שזה חלק מהתכנון שלנו, וחלק מפתיש פרסמנו גם בתשקיף, וגם בדוחות התקופתיים האחרונים. אז בנקודה הזאת אנחנו בנקודה מאוד טובה. בעולם ההכנסות, עברנו טרנזישן. אנחנו הרחבנו את המודל העסקי, ובחרנו בצורה אקטיבית לתעדף פרויקטים לטווח ארוך על פני עסקאות חד פעמיות. יותר פיתוח עסקי, יותר עסקאות של תהליכים ארוכים מול הלקוחות והשותפים העסקיים שלנו, כי הערך שאנחנו יכולים לייצר מהם על פני זמן לחברה וללקוחות הרבה יותר גדול, ומאפשר לנו להשיא ערך בטווח ארוך הרבה יותר משמעותי ללקוחות שלנו ולנו כחברה. ובהתאם לכך, יש לנו ירידה קלה בהכנסות של החברה, כי עיקר הפוקוס שלנו על עסקאות רב שנתיות וחוזרות, ועסקאות חד פעמיות הן פחות בפוקוס שלנו בצורה משמעותית, ואנחנו רואים את זה גם בצורה נורא טבעית עם עולם, עם השפעת נגיד בקורונה. אנחנו יודעים מה קורה בשוק, אנחנו הרבה יותר קשה להיפגש פייס-טו-פייס עם לקוחות, בשביל זה בנינו צוותים מצפון אמריקה, צוותים שיכולים להיפגש עם הלקוחות, שיכולים להגיע אליהם, וזה כבר היום אנחנו רואים, ואנחנו רואים את הדרך קדימה, יש לנו היום עסקאות במודל של שיתופי פעולה, שלא היו לפני כן בשום צורה, וגם גיל הראה את זה לכם קודם. לכן אנחנו רואים ירידה זמנית, אבל אנחנו צריכים גם לשמור שיעור רווחיות גולמית מצוין, 63% בחציון האחרון, זה לא ירידה משמעותית בכלל ממה שראינו בחציון הקודם, או ביחס לשנת 2020, עדיין אנחנו צריכים להביא עסקאות ב...
שיעורי רווחיות גולמית מאוד טובים, ואנחנו גם נמשיך לראות את זה קדימה. ונוכל גם בעתיד אולי גם לשפר את זה ברגע שההכנסות מתמלוגים, והערכות דנ"א שלנו ייכנסו לפועל, וזה כשאנחנו נוכל להגיע שם, וזה כמובן ברגע שאותם מוצרים יושלמים, שאנחנו נשלים מהם את תהליכי הפיתוח, בהתאם לכל העמידה, במיילסטונים שאנחנו רואים לעצמנו, ואנחנו מסוגלים לעשות כן. אנחנו רואים ירידה באבידה, אנחנו רואים גידול בהפסד. זאת ההשפעה של השקעה בבניית תשתית לצמיחה לטווח ארוך ובינוני. זו המשמעות. זה המשמעות שאנחנו רואים, וגם אנחנו אמרנו זה מההתחלה, גם לפני שיצאנו להנפקה, שאנחנו יודעים שאנחנו נראה בטווח הקצר ירידה בסך הרווחיות שלנו כחברה. אך הירידה ברווחיות הזאת היא לטובת השאת ערך משמעותית לטווח ארוך, ואנחנו עומדים מאחוריה. זה המשמעות של חברה שרוצה לבנות ולעשות טרנזישן מעולם של חברה תוכנה שמוכרת שירותים ומנויים לטווח ארוך, לעולם של חברה שמרוויחה ממוצרי קצה, ויכולה לעשות unlock לוואליו הרבה הרבה יותר גדול, ואנחנו רואים כבר את הביטוי של זה, כבר בגידול בצבר ההזמנות שלנו, שזה אותה מקדמות שאנחנו רואים מעסקאות המלוגים, שלא היה בכלל קיים בתקופה המקבילה השתקד, וזו הוכחה ניצחת, כך שהכיוון שאנחנו עושים הוא כיוון נכון, יתר המידע מופיע בדוחות הכספיים שלנו, אני חושב שזה העיקר, אני חושב שננסה לעבור לשקף האחרון, שבעצם יסכם לנו את תמונת המצב. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על החברה קדימה, וניתן גם לגיל, אחר כך לתת גם את נקודת מבט שלו, היא אנרג'ין הגיעה לשנת, לסוף שנת 2020, היא אבידה חיובי מעולם של חברת תוכנה, שבעיקר מתבססת על עסקאות שהן חלקם חד פעמיות, חלקם במנויים לטווח ארוך עם הלקוחות הגדולים. בנינו ברנד, יש לנו בסיס רחב של לקוחות, יש לנו דאטאבייסים בכלל הגידולים המרכזיים, יש לנו טכנולוגיה מוכחת, אנחנו עובדים גם על חדירת שוק שלה בעולם הבדיקות הגנטיות, ואנחנו נמשיך לעשות כך. הבאנו שני מנועי צמיחה חדשים, בדיקות גנטיות ופיתוח קניין רוחני. אנחנו רואים שפיתוח הקניין הרוחני הרבה יותר מהיר וקורם עור וגידים ונתפס בשוק הרבה יותר מוצלח והרבה יותר מהיר ללקוחות שלנו, שזה החלק העיקרי, כי משם ומהשותפויות איתם אנחנו רואים בעצם להביא את הערך לטווח ארוך. אנחנו נמשיך להתרחב, אנחנו נמשיך לעבור ולהשקיע בה, בפיתוח של המעבדה שלנו במעבדה לבדיקות גנטיות, אנחנו נביא פרויקטים חדשים בעולם של פיתוח קניין רוחני, ויחד איתם אנחנו נוכל להביא את החברה למקום שבו ההכנסות בתמלוגים יתפסו חלק הרבה יותר ערי וגדול עם הזמן, וכבר מ-2023 אנחנו צופים הכנסות מתמלוגים. זה מאוד קרוב, והדרך לשם מאוד ברורה לנו. אנחנו עובדים, וכל העת אנחנו נראה ואנחנו נפרסם, כל פעם שיש לנו עוד הזדמנות עסקית משמעותית, שהפכה מהזדמנות לעסקה מהותית, שאנחנו נוכל קדימה לבוא ולתת לכם גם את הערכה של איך הפייפליין הזה של פרויקטים נבנה קדימה. גיל, אליך? כן, אני חושב שדי סיכמנו את המיצוב של החברה החדש, באמת מחברה צריך להבין כל פרויקט ארוך טווח, מול קצר טווח, השקעה, בכל פרויקט ההשקעה של אנרג'ין העיקרית היא בשנה הראשונה, השקעה אדירה בלבנות ללקוח דאטאבייס, לעשות את האנליזות וכן הלאה, בפרויקטים קצרי טווח ההשקעה הזאת היא מתורגמת להכנסות קצרות טווח, בפרויקטים ארוכי טווח אנחנו עושים השקעה אחת גדולה ואחר כך נהנים ממנטנס ומשיפורים וכן הלאה לאורך זמן, וכמובן במודל התמלוגים אנחנו גם נהנים מההכנסות מהקצה. זה השינוי הגדול. אני, כולם, מי שמכיר אותי, אני 25 שנה בתעשיית הישראלית, תעשיית הגנומיקה, תעשיית ההייטק לעולם הגנטיקה, וכל מי שנמצא בתחום הזה יודע שההולי גרייל זה עסקאות תמלוגים, לכן אנחנו כל כך מדברים עליהם. יש לנו כמובן עסקאות שהן לא במבנה תמלוגים והן מאוד חשובות והן עוזרות לנו בהכנסות בטווח הקצר, מאפשרות לנו לחזק את הברנד, לחזק את הקשר עם הלקוחות הגדולים וכן הלאה, אבל ההולי גרייל, כלומר הבוננזה, מה שחברות מהסוג שלנו כשמקימים אותם, מקימים אותם בשביל עסקאות התמלוגים, והעובדה, ויכולים לבדוק אותי, אין הרבה, אולי אני לא יודע אם יש בכלל, חברות תוכנה שנותנות ללקוח שלהם תוכנה או אנליזה תוכנה וזכאיות לתמלוגים מהמוצר הסופי. בתחום החקלאות, בתחום המזון, גם בתחומים אחרים. זה מאוד מאוד נדיר, וזה בא אחרי שהצלחנו להראות בצורה חד משמעית שמה שאנחנו מביאים בעולם של האנליזה, בענן, מביא ערך עצום ומיידי ללקוחות שלנו. ולכן,
הם רוצים את הטכנולוגיה ומוכנים לשלם לנו תמלוגים, ולכן המודל הזה הוא מודל אפשרי, ואנחנו לא רק אומרים את זה, אנחנו גם עושים את זה, ולכן גם הדגשה שלנו, גם במצגת הזאת, על התחום הזה, כן? יש לנו עסקאות במודלים הקודמים, יש לנו עסקאות של בדיקות גנטיות, דרך אגב, כל פרויקט במודל תמלוגים גם צריך בדיקות גנטיות. ממילא אנחנו מפתחים את הבדיקות גנטיות האלה לטובת הפרויקטים שלנו, אז במקומות שהם לא מתחרים איתנו, אנחנו יכולים גם למסחר את הבדיקות הגנטיות לאחרים, וכן לדאוג להכנסות לטווח הקצר, ונכון, לא הצלחנו בחיתון הראשון של 2021, אבל אני חושב שקדימה אנחנו רואים את השינוי ורואים את הצפי שהולך ומשתפר. צריך להבין, אני שבועיים בחודש הייתי בחול בכל התקופה שהייתי באנרג'ין מ-2015, מאוד מאוד אנחנו בחרנו בלמכור את המוצרים שלנו דיירקט, כי אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים הרבה לתמוך בלקוחות שלנו, הרבה לייעץ להם, ולא רק לקבל את הדאטה ולנתח אותו. זה מאוד מאוד מקשה עלינו העובדה, לא רק שאנחנו לא יכולים לטוס, אלא העובדה שהחברות הכי גדולות בתחום שלנו עובדים מהבית. זאת אומרת שאם יש צוות של 15 איש, כל האנשים האלה הם מפוזרים כל אחד בבית שלו, במדינות שונות בארצות הברית, מאוד מאוד, מאוד קשה, אבל זה משתנה, זה מאוד מאוד עוזר שיש לנו צוות עכשיו שמעל 10 אנשים בצפון אמריקה שיכולים לקיים את הפגישות האלה, ואנחנו מגיבים לזה, ואנחנו מאמינים שקדימה אנחנו כן נצליח לחתום על עסקאות משמעותיות, חדשות, לחדש עסקאות קיימות וכן הלאה. אז זה כל מה שרצינו להגיד, אנחנו בשמחה נגיב לשאלות. שאלות, גיל, אני רק אגיד ששאלות בכיף באמצעות הצ'אט, תפנו את זה לאודי או לא משנה, אבל אפשר לשלוח שאלות באמצעות הצ'אט. 100%, תודה. אז אני יכול לראות ככמה הערות שאני כן יכול להגיב להם בצ'אט. כן, אני רואה שרוב ההערות באופן טבעי מדברות על מחיר המניה. אני בעל המניות הכי גדול בחברה, כמובן שאני אחד מהנפגעים. וורן באפט אמר פעם שכל הרעיון של הבורסה זה להעביר את הכסף מאנשים בלי סבלנות לאנשים עם סבלנות. אנחנו חברה שגייסנו כסף משמעותי שיכול להעביר אותנו לרווחיות, זה לוקח זמן, אנחנו בתקופה של קורונה, בתקופה של טרנזישן, אנחנו רואים את השינוי, קורה, תיארנו לכם את השינוי, ואנחנו מקווים, באמת אין לי שליטה על המחיר של המניה, אנחנו מאוד מקווים שהעולם יבין אותנו יותר טוב, אנחנו עושים המון מאמצים שיווקיים, לא הכל אתם רואים, אנחנו נפגשים בעשרות פגישות בחודש, גם עם משקיעים יחידים, שחקני שוק ההון, גם עם קבוצות דרך בלוגרים וכאלה, אנחנו מספרים על החברה כמה שאפשר, אנחנו לא סתם מנפנפים ידיים, אנחנו מספרים את הדברים שקורים בפועל, אנחנו מאוד מאוד שמרנים כחברה ציבורית, בלא לספר סיפורים שאין לנו חד משמעית ובאופן מובהק הוכחות שמה שנאמר הוא נכון. אז זה מה שאנחנו פועלים יום יום 24/7, וכן, כל אחד יכול להשתפר, אני רואה שיש הערות שאנחנו עושים את זה פחות טוב, אנחנו עובדים קשה ומנסים להשתפר, לא אומרים שעושים את זה הכי טוב, תמיד אפשר להשתפר. בוא נענה על כמה עוד שאלות שאנחנו רואים פה מהצ'אט. אני חושב שזה מאוד קריטי שבוא נבין. קודם כל, הנושא של הערכות שלנו לא השתנה.
כל מה שאנחנו פרסמנו בעבר, הן בדוחות התקופתיים, הן בתשקיף החברה, אנחנו עומדים מאחוריהם בצורה מלאה. לא, אין לנו שום שינוי בהערכות שלנו קדימה. אם כבר אנחנו רואים הצלחה הרבה יותר מהירה של המודל העסקי שלנו בעולם התמלוגים, יותר מהר ממה שהיה גם שהחברה הונפקה ולפני שהוא הונפקה, ולכן אני חושב שהמקום, הכיוון שלנו, הוא הרבה יותר טוב ממה שהוא היה קודם. אנחנו מאוד שמרנים, קצב וההוצאת מזומנים שלנו מאוד מאוד מתון, אנחנו כל הזמן עובדים על אלטרנטיבות למימון, כדי להשאיר לנו מספיק כסף בקופה כדי להתקדם הלאה, והמשחק פה, ואני חושב שגיל הסביר אותו בצורה נורא ברורה, זה לא משחק, זה פשוט תהליך, ואני צריך להסתכל על אנרג'ין כהשקעה לטווח ארוך, לא לטווח קצר. מי שעשה פלופ, מי שיצא מהר, בסוף, לא ינה מהערך לטווח ארוך, כי אנרג'ין משחקת לטווח ארוך. המודלים שאנחנו מדברים על הצלחה לטווח ארוך, הם מודלים סוסטיינביליים לטווח ארוך, ההכנסות לאורך שנים רבות וקדימה. וכל נדבך שאנחנו בונים, כל פרויקט זה עוד לבנה על עוד לבנה על עוד לבנה על עוד לבנה, שביחד איתם הם מצטברות לסכומים מאוד גדולים ומהותיים, וגם כל עסקה בפני עצמה. ולכן זה התהליך. זה לא תהליך מהיר, זה תהליך שבונים אותו, ואנחנו יצאנו לגיוס בתוך המטרה לבנות את החברה לטווח ארוך, הכל היה משוכן מדי וואן. התהליך שלנו ואנחנו רצינו לבוא ולקדם את עולם פיתוח הקניין הרוחנית תמורת תמלוגים. זה הייתה תמיד גולת הכותרת. אנחנו נמשיך לדבוק בו, ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים להביא את הדרך, ואנחנו יודעים להביא את הדרך איתו קדימה בצורה מיטבית. אודי, יש שאלה איך עוקבים גם לאחר כמה שנים על ההכנסות של הלקוח? לאורך כל תקופה יש לנו ויזביליות מלאה לגבי ההכנסות, יש לנו גם אודיט רייטס עם כל לקוח שאנחנו חותמים, בין אם זה חלקם חברות ציבוריות, חלקם לא חברות ציבוריות, יש לנו אודיט רייטס מלאים, יש לנו זכות מלאה לבוא ולקבל, אנחנו מקבלים מהם את המידע, כמו כל חברה שנמצאת בעולם, שבעולם התמלוגים היא מקבלת ריפורט מהלקוחות, שווה יש זכות לבדוק את זה, זכות חוקית וזכות חוזית. צריך להבין שכל מוצר שמגיע לשוק, גם אם זה קורנפלקס או המבורגר מהצומח, בבדיקת DNA פשוטה, אנחנו יכולים לבדוק אם זה מבוסס על הקניין הרוחני שלנו, זאת אומרת, יש לנו גם מעקב אחרי, עוד פעם, אם יש לנו חשד שמישהו לא משלם את המוגים, אנחנו יכולים גם לראות את זה במוצר הסופי. לגבי שיעור התמלוגים הוא בטווח שהצגנו, אני בכוונה מסביר עוד פעם, זה לא אינטרס לא שלנו ולא של אף אחד, שאנחנו גם נחשוף את שיעור התמלוגים הספציפית לעסקה, זהו סוד מסחרי, הוא נתון שנמצא כל היום אצלנו במשאים ומתנים עם לקוחות, המטרה היא תמיד להביא למקסימום ערך, למקסימום תמלוגים ככל הניתן, ואנחנו עובדים בצורה הזאת, זו הסיבה שאנחנו גם לא מפרטים את זה, הלאה מעבר למה שאנחנו חולפנים היום, אנחנו עומדים אחורי הטווח שהצגנו בעבר, אני רואה פה שאלות שמתייחסות גם לחידושים, אנחנו עובדים ועמלים, וגיל הסביר את זה, באותה צורה כמו שעשינו קודם, ואנחנו נראה את התוצאות, ואנחנו נשקף לכם אותם ברגע שיהיה לנו מידע חדש, אין לנו שום שינוי מההנחות שהצגנו קודם לכם. יש שאלות על הקנאביס ועל הגומי, אז כן, אנחנו עובדים עם החברות המובילות בעולם בקנאביס, חברות כמו קנופי, קרונוס, אורורה, סקוטס ואחרים, ואין ספק שמכיוון שהעסקאות האלה הם רובן, הם בנות שנתיים, שלוש, אז הן עדיין היה במודל הישן לצערי, אנחנו עומלים על עסקאות חדשות בתחום הזה, ושוב, העולם של התמלוגים הוא עולם מאוד מאוד מעניין אותנו, גם בקנאביס, גם בגומי, מהסיבה הפשוטה, זה שווקים גדולים, ואם יש רצון גם מהצד השני, וזה אנחנו לגמרי, וגם בתחום הזה אנחנו בוחנים אפשרות לעסקאות של תמלוגים. פרויקטים האלה קיימים, גדלים, לפעמים יש לנו תוצאות, לדוגמה, פרצמנו על זה שמיפינו את התכונה של מה שנקרא אוטופלאור בקנאביס, כלומר לא צריך את המשטר יום ולילה בצמחים שלנו כדי לקבל את הפרחים של הקנאביס, שזה המוצר, את התפרחות, שזה כמובן מאפשר לגדל את הקנאביס בארצות שמותר בחוץ כל השנה ולקבל תפרחות ללא תלות באורך יום ולא צריך חממות מתוחכמות בשביל זה. כן, למצאנו את זה, ואנחנו במאמצי מסחור של זה, במודל של התמלוגים, וכמובן אם יהיו חדשות אנחנו נעדכן. אני אענה פה על עוד נקודה מאוד קריטית שקשורה, וראיתי שעולה פה לא מעט, אגבי מחיר המימוש. בואו נדבר רגע, אנחנו עשינו ואני אסביר את זה לשוק בצורה נורא ברורה.
הדירקטוריון החברה, בהמלצת ועדת התגמול של החברה, בהתאם למדיניות התגמול של החברה, בעצם הם נתנו המלצותיהם ובעצם ביצעו הנקה של אופציות לעובדים ונושאי משרה. עובדים ונושאי משרה קיבלו אופציות כמקובל בשוק, בין אם זה נושאי משרה עם תוספת פרמיה לפי מדיניות החברה, בין אם זה עובדים, שזה חלק, זה כלי משמעותי שיש לנו כחברה ציבורית לשמר עובדים, להשיא עובדים וגם לשמר את כמות המזומן שנמצאת בקופת החברה לטובת הצלחות עתידיות, בעולם שאנחנו נמצאים בו בגל, גם של הנפקות וגם של גל של תקופת של חברות הייטק, היו משמעות הרבה יותר כסף ממה שהיה בעבר, כחברה ציבורית, שימוש בכלים של מתן, תמריץ, מבוסס מניות, בין אם זה ביחידות מניה חסמות או אופציה, לעובדים ונושא משרה מקובלת. דירקטוריון החברה, יושב ראש דירקטוריון החברה והמנכ״ל, עדיין פנדינג לאספה הכללית שתתכנס ב-5 באוקטובר, וקיבלו תמריץ במחיר ההנפקה. כלומר, הם יראו ערך, אך ורק אם מחיר המניה יהיה מעל מחיר ההנפקה. הרבה יותר פשוט להם, אילו הם היו עושים כך לבוא ולקנות בשוק, במחיר זול יותר היום, שלא מביא בחשבון את הערך העתידי של החברה, ולא מביא את הערך לטווח ארוך. לכן, בשאלה הזאת, מחיר המימוש לא שונה ליושב ראש ומנכ״ל ודירקטורים, אלא להפך, הוא נקבע כהרבה יותר גבוה מהמחיר ב-30 ימי המסחר האחרונים, ונכון לעכשיו, ומהווה פרמיה של מעל 100% על השוק היום, וקדימה, וכדי שיהיה ערך מכך, והוא גם מאוד סביר ברמת כל בנצ'בר קיים, אז זה נקודה שאני רואה שחוזרת, וחשוב לי מאוד להסביר אותה. נקודה נוספת, אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על, אם אנחנו מסתכלים היום על, בכלל על החברה, כמות המזומן שיש לנו היום בקופת החברה מספקת אותנו קדימה כדי לפעול בצורה שקולה, להביא ערך לטווח ארוך, ואנחנו לא עוצרים. זה כיוון מאוד מאוד נכון, ואנחנו יודעים איך, אנחנו יודעים איך לעשות אותו ולהריץ, ולהביא אותו הלאה. אסף, אתה רוצה להוסיף כמה מילים? אני אעשה, אני אעשה. רגע. בבקשה, אסף. נכון. שומעים אותי, נכון? כן. אז קודם כל שלום, שלום לכולם, ואני חושב שאת רוב הדברים, בטח הדברים המהותיים והחשובים, נאמרו פה ועברו כאן. אנחנו מאוד ערים למחיר המניה וכואבים את כל מי שראה את הירידה הזאת. גיל אמר את זה בצורה מאוד נכונה. וורן בפט אהב לציין שהכלי הכי חזק היום להעביר כסף מידיים לא סבלניות לסבלניות, זה בשוק ההון. אני רוצה לספר לכולם ואתם יודעים וקראתם, יצאנו להנפקה והסברנו בדיוק מה אנחנו הולכים לעשות. ומאותה נקודת זמן, צריך לבחון את החדשות הטובות, ואם היו חדשות שהן חדשות לא טובות. אם נולד איזה מתחרה שלא ציפינו, אם עזב איזה לקוח שלא הוצינו, אם דיברנו על זה שנלך למודל מסוים של תמלוגים, והבנו שזה לא עובד, זה היה יכול לבוא לידי ביטוי בתור חוסר הצלחה. מנגד, ציפינו כבר בשנת 2022 לבוא ולחתום הסכמים ארוכי טווח. מנגד, חשבנו שב-2022 כבר יהיה לנו עסקאות תמלוגים משמעותיות. ואת כל הדברים האלה השגנו עוד השנה הזאת. אנחנו יושבים כל הזמן ומסתכלים על כל עסקה, אתם כבר היום, אחרי שהקשבתם לגיל ולאודי, יכולים להבין מה הייתה יכולה להיות ההכנסה האלטרנטיבית אם היינו נפגשים בשנת 2020 פר אותם 4 עסקאות שנחתמו, אם היינו מקבלים עליהם כסף, ומה עתיד להיות ואיך החברה רואה, שהיא נכנסת לעולם שמכל עסקה כזאת יכולה להיות הכנסה של מיליוני דולרים, זה קונברט שאליו כיוונו. רצינו את זה ב-2015, רצינו את זה ב-2017 ו-2019, ואנחנו נמצאים ב-2021, שקופת המזומנים מאפשרת לנו, והשוק רוצה את זה, ואנחנו במודלים שלנו רואים בזה משהו חיוני, הכרחי, לעשות את הקפיצה הבאה. אנחנו בודקים כל עסקה כזאת, אני חושב ש-2021 בעולם האמיתי של החברה עד כה עובר אפילו מעבר למשוער, מעבר למצופה, נורא נורא קשה להקשיב, נורא נורא קשה להבין, שמסתכלים על המסך בצד ימין אצלי ורואים משהו אחד, ומקשיבים לאנשים שעומדים מולכם, גיל עם 25 שנה ניסיון בעולם הזה, אני עם ניסיון שכמעט 20 שנה בעולם שוק ההון, ראיתי חברות טובות, קראנו לזה עיוותים, קראנו לזה התנהגויות, קראנו לזה במיליון שמות.
בשורה התחתונה, אין אחד שלא יודע לתת דוגמה לחברות שהגיעו לנקודה הזאת, אנחנו לא הראשונה, בוודאי שאנחנו לא האחרונה. עדיין אני אומר לכם את זה, כשחקן אני קורא לזה שגדל בנוער, יחד איתכם, אני רואה את המשקיעים פה, חלקם באמת זה גופים פיננסיים שנכנסו איתנו בהנפקה, חלקם זה גופים שנכנסו לאחר מכן, אני רואה את המשקיעים שנמצאים איתנו מראשית הדרך, חבר'ה אנחנו איתכם, ואני חלק מכם, והחברה הזאת היא כאן כדי לעשות כסף. העסקאות תמלוגים בראש שלנו, בחשיבה שלנו, באסטרטגיה שלנו, זה צעד מעולה, הוא קורה כבר שנה לפני כן, ובשנה הבאה הוא יקרה ביתר סט. סבלנות משתלמת, אני חושב במקום הזה יותר מכל דבר, מי שרוצה מעבר לשיחה הזאת, להיפגש איתנו, להרים טלפון, להידבר איתנו, אנחנו כאן בשבילכם, אנחנו כאן כדי לעבוד ולגרום לדברים לקרות, אני מאחל לכולם המון המון בריאות בהזדמנות הזאת, שתהיה לנו שנה טובה, גם בחיים הפרטיים, בטח בטח בחיים שלכם פה איתנו כמשקיעים, אני ער לעובדה שאנחנו נכנסנו לחברה במטרה לעשות כסף, ואנחנו פועלים מתוך מטרה אחת, שאתם תעשו כסף מההשקעה שלכם אצלנו. שוב תודה רבה. אז תודה לכולם, אנחנו נסיים בזאת, שיהיה לכולם שנה טובה, חג שמח, ונעדכן אתכם, וגם את כל השוק, שיהיו לנו עוד חדשות נוספות, אנחנו רואים את הדרך בכיוון מצוין, ואנחנו נשמח לענות על שאלות, אם יש לכם, אתם יכולים להפנות גם לחברת ה-IRPR שלנו, וגם למייל של הקורפורייט שלנו, ונשמח להיפגש לענות על שאלות נוספות איתכם גם בהמשך. תודה רבה. תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה.